אתה אבל חייב להיות במעקב רפואי. אני מבין את הרצון שלך שאתה לא רוצה להתעסק עם זה, אבל אני אומר לך את כל האמת. תדע לך שאני תמיד ממליץ לאנשים להתפלל, לבקש רפואה שלמה, לקרוא את התפילה שלי לרפואה. אני קורא כל יום, וזה בפרק פרק ו' ופרק ג'. ישעיה פרק ל"ח. כן. ישעיה פרק ל"ח. יש גם את הפירוש שעשיתי. אבל בעיקרון לא לעזוב את חוות הדעת הרפואית. מעקב. ומעקב רפואי. ואני אומר לך, לפעמים הפוך קרה הרבה פעמים. קודם הוא סיפר שאיזה פרופסור רצה תפוח. שישלחו לו והוא בא במיוחד לבית של החולה ולקח ממנו את התפוח. ואחרי זה מה קורה? הפרופסורים רואים את הניסים ואת הנפלאות. אתה מזכה אותם בסוף לחזור בתשובה. אז במעקב הרפואי יש שתי דברים טובים. אחד, הדבר הראשון שאתה גם באמת רואה מה המצב, ואתה לא מתעלם מזה, ואתה גם מקיים להשמרתם לנפשותיכם, שאתה בודק מה המצב הבריאותי שלך, וזה מראה את האחריות שלך, זה מאוד חשוב. ודבר שני, גם הרופא רואה נס. הוא מתחזק באמונה בבורא. ובעזרת השם ככה יראו כל הרופאים. היה לי גם בעיניים. וזה בעזרת השם מה שיראו ככה אצלך הרופאים. אמן. ככה יהיה בעזרת השם. יראו אצלך ניסים ונפלאות. ותקדש את שמו של השם יתברך.